רואי, עד כמה אתה באמת מכיר אותו? אבא, די, נו. מספיק שהוא הולך לאיזה הפגנה, הם ישר עושים איזה עניין ביטחוני. אז איך הוא קיבל את האישורים מלכתחילה? כי רצו אותו לקורס הזה. לא יודע, נו. אתה תסכים איתי שיש פה משהו מסריח. אתה רוצה? לא. אתה לא יכול לשכוח איפה אתה חי. מה אתה מנסה להגיד? אתה יודע איזה תיקים עוברים אצלנו בחברה. אתה דואג למשרד? אני דואג לך, רועי. אתה לא חושב על מה שאתה עושה. אתה לא חושב על העתיד שלך. אתה לא חושב על ההתקדמות המקצועית שלך. לא, אני לא חושב על ההתקדמות המקצועית שלך. כי עם כתם ביטחוני על הרקורד, אני לא יודע כמה רחוק אתה יכול להגיע. אבא, אני מדבר איתך על חבר שלי. אתה יודע מה, עזוב, אתה לא רוצה לעזור. זה בסדר, תתן לי את הטלפון שלי, עושה, אני אתם מדבר כמו ילד. טוב. בסדר, אבא. רועי. אנחנו נסתדר לבד. תודה.